מה זה נקרא אהבה שתלויה בדבר? האם זה נקרא אהבה או לא נקרא אהבה? לעניות דעתי הקטנה, לא נראה שזה אהבה. ואני אגיד לכם למה. כי בטל הדבר, בטלה אהבה. האם האהבה אמורה להתבטל? לכאורה היא לא אמורה להתבטל. אהבה, מושג של אהבה, אני אוהב אותך, זהו, גמרנו, זה נקרא, זה צרוף בתודעה, אני אוהב אותך אחי. יש אנשים שאני לא מדבר איתם שנים, אני אוהב אותם אבל. כי האהבה שלי אליהם היא לא בגלל מה שהם נתנו לי, בגלל האישיות הנפלאה שלהם. אהבה שתלויה בדבר הכי מיקרים שלי, כשאתה אוהב בן אדם, אהבה שתלויה בדבר, זה כנע שאתה אוהב אותו בגלל אינטרס שהוא עושה בשבילך. אתה לא אוהב אותו, את מי אתה אוהב? את עצמך. אתה צריך לאהוב את עצמך, אבל לא האהבה שמגיע לי. אוי ואבוי למי שחושב שמגיע לו. וזה לצערי הרב דבר שהוא מכה. מגיע לי ומגיע לי ומגיע לי ומגיע לי. אני מבקש מכם, נשים יקרות, את ההורים שלכם. יש הרבה בנות אומרות לי, הרב, קשה לי לכבד את ההורים שלי, הם עשו לי ככה, הם עשו לי ככה והם עשו לי ככה. את אמורה לאהוב את ההורים שלך אהבה שלא תלויה בדבר. מה הם ייתנו לך? גם אם לא ייתנו, יעניקו או לא יעניקו, לא משנה מה עברת איתם. לא משנה מה קיבלת מהם, את אמורה לאהוב אותם אהבה as is, כמו שהיא, אהבה נקייה וטהורה.